oye cómo va. Mi ritmo bueno pa gozar. Mulata, oye cómo va. ¿Cómo va? ¿Cómo va? Mi ritmo bueno pa gozar. Mulata. כל השנה אני צופה בתוכניות טלוויזיה ישראליות, תוכניות בידור, תוכניות זמר עברי, וממשיכה בתחידון התנ"ך, ומקנחת בפרס ישראל, וככה בכל יום עצמאות, ואני שמחה, אני שמחה שיש לנו מקום כזה נהדר. את בעצם רואה סרטים שהלחנת את הפסקול שלהם, שומעת לא שירים שהלחנת, ואז מגיעה לטקס לאו פרס דווקא, ישראל. לאו דווקא. לא, ברור, אבל לצורך העניין, את באמת חלק כל כך עיקרי מכל מה שאנחנו יכולים לצרוך מבחינת התרבות. ואני רוצה לשאול אותך באמת, את למדת מוזיקה ממש לא רחוק מכאן, התחלת את דרכך. דווקא בתל אביב. כן. אני תל אביבית, למדתי באקדמיה למוזיקה בתל אביב, ואני יקירת העיר תל אביב, ולמרות שאני נמצאת עכשיו בירושלים, העיר שבליבי, שבה נולדתי, זאת תל אביב. Your eye.
יופי, יופי, יופי. נהדר. בא לכם לראות את אייל כמו שבחיים לא ראיתם? תסתכלו. במסיבה, לצאת עם אייל. שרון! שרון! חמוד, חמוד, אני תימניה עכשיו, חמוד. אתם יודעים מה הקטע? רק אני קובע מתי זה נגמר. יאללה כבר, רוצים? מה קורה? שרון! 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 שלום, תגיד לי מה אתה לבד? אנחנו הוא צונח כאן משמר הערב כדי יד הים מעל התאומות בשמש אדומה נשקת להבחרת את הפסקות המגדלים